זה חג שבאמת בו מוטיבים של תנועה קדימה. ואני מרגיש שאנחנו פה בארגון, באמת זה מה שאנחנו עושים, הולכים קדימה. אני חושב שרובכם מרגישים את זה בכל המתחמים. ובעיקר את הכל, בסוף מי שעושה את זה זה האנשים. וזה אתם, וזה האנשים שנמצאים, אנשי זריחה שנמצאים במקומות האחרים. אני שמח על האנשים שנמצאים כאן, אני חושב שיש פה צוות נהדר. התפקיד שלי זה לעשות את הצוות גם לארגון מנצח. אנחנו בדרך לשם, רק להסתכל על הדברים קדימה באופטימיות. תשמרו על עצמכם, תשמרו על המשפחות, תהנו עם המשפחות בבית, שיהיה לכם סדר כשר ושמח. מעבר להכל, התקווה והנשמה אומרת, אנחנו כבר רוצים לראות את מי שנמצא גם מתחת לאדמה, איתנו כאן, והלוואי ויחזרו בשלום ובבטחה. האיכות, מבחינת התפוקות, מבחינת היכולות, המקום הזה זז בדיוק בכיוון שאנחנו רוצים, לכיוון הטוב ביותר. אנחנו מנצלים את הימים האלה שבין החגים, שהיו ושיהיו, בשביל לאחל לכולם חג שמח והרבה בהצלחה, ושיהיה לנו טוב. חג שמח.